שלום לכולם, מה שלומכם? הסרטון הזה אני רוצה לדבר על הבעיה מספר אחת בלוחות חשמל ובכלל בתשתיות חשמל, כשל של מגע רופף, כשל שיכול לגרום לשריפת חשמל, להתחממות יתר ולנזקים כלכליים, כספיים. האם שריפות חשמל נגרמות כתוצאה ממה שאנחנו חושבים היום, או שיש דברים שאנחנו עדיין לא יודעים? האם זה רק בגלל מגעים רופפים בתוך הלוחות? האם לוח החשמל שלנו מבזבז אנרגיה באופן עקרוני גם שהוא תקין? אם כן, כמה אנרגיית חום לוח החשמל מפיץ שהוא תקין? האם על ידי טיפול מונע נצליח להגיע לכל הנקודות הבעייתיות בלוח ולמנוע את השריפה הבאה? האם כשאנחנו מזמינים בדיקה טרמית אנחנו מצליחים לעלות על כל הבעיות? ואם כן, באיזה שלב? אני רוצה להסביר רגע. כשיש לנו מאז בלוח, עובר דרכו זרם באופן קבוע, כמובן כתלות בצרכן שמחובר אליו. כשעובר בו זרם, הוא גם מתחמם. אנחנו יודעים את זה. ככל שעובר בו יותר זרם, הוא יותר מתחמם. בתוך המאז הזה יש מספר חיבורים, זאת אומרת זה לא שהזרם עובר ישירות מהכניסה ליציאה. הרי בגלל שיש בו מנגנון של הגנות, אז יש גם חיבורים בדרך. אם כן, אם כך, אז מה ההתנגדות הכללית של המאז, של כל החיבורים האלה יחד, ואיזה הספק נופל בגין החיבורים האלה, ותכף נסביר איך זה קשור, על המאז. כמה הוא מתחמם, כמה הוא מפיץ חום, כמה אספקט מתבזבז עליו על חימום. בואו נראה את הסרטון הזה. נכיר קצת המאז מבפנים. אנחנו יכולים לראות כאן שיש לנו את הסלים שגורם להגנה מגנטית, יש לנו פה חיבור. החיבור הזה זה אחד מהמגעים שיש בתוך המאז. כאן יש לנו את המנוף, שבזמן שאנחנו מרימים את המפסק, הוא נוגע בצד השני ומדליק את המעגל, סוגר את המעגל. יש לנו כאן עוד חיבור מהמנוף לכיוון הפס שנותן הגנה טרמית. כאן יש לנו עוד חיבור וכאן יש לנו עוד חיבור ליציאה. בקיצור, המאז יש בו בתוכו הרבה חיבורים. זה לא מהכניסה ישירות ליציאה. אם נרצה לראות ממש את כל החיבורים יחדיו, אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה חיבור ראשון, החוט שאנחנו מכניסים למאז בתור כניסה, אחר כך יש את החיבור אל הסלים שמספק לנו הגנה מגנטית, אחר כך יש את היציאה מהסליל הזה לכיוון המנוף, אחר כך המנוף עצמו שהוא מגע לא קבוע, הוא פעם און, פעם אוף, בהתאם למצב המאז. אחר כך מהמנוף, שוב יש כאן איזה חוט כבל חשמל שמחבר אותנו, את הזרם, להגנה המגנטית, הטרמית, סליחה. כאן יש חיבור נוסף, ולבסוף החיבור האחרון שאנחנו נמצאים ביציאה מהמאז לכיוון הצרכן. אם כך, יש לנו 8 נקודות כשל אפשריות בתוך המאז. מספיק שאחת מהן לא מספיק חזקה, לא מספיק, המגע לא מספיק טוב, או שיש קורוזיה או משהו בסגנון, או שכאן פתוח קצת, או שכאן פתוח קצת, או שהמפסק לא נסגר מספיק טוב, נוצר חימום באותה נקודה בדיוק. סך הכל התנגדות המאז ממדידות שעשתה מערכת GES, בין הכניסה ליציאה זה בין 15 ל-30 מילי אום. ולכן האספק שנופל על המאז במצב תקין, בהנחה, בואו ניקח בהנחה שזורם 16 אמפר, אז זה 16 בריבוע כפול 0.03, שזה ההתנגדות, זה 7.5 וט לערך בזמן תקין שיש זרם של 16 אמפר. בואו ניקח מגן, בואו נראה את הסרטון הזה. למגן הזה יש 4 כתבים, כאשר האלקטרומגנט
מופעל, הלחצן הזה מופעל, ואז בעצם מה שקורה, יש מגע בין הכניסה ליציאה, יש כאן שני לשוניות שנובעות, ואז זה מעביר את הזרם בין הכניסה ליציאה. עכשיו שימו לב, במגן הספציפי הזה שהוא לקוי, תראו שהמגע הזה, האחרון, הימני ביותר, קצת צרוף. הוא לא מושלם, שימו לב לזה. אני אראה לכם מגע מושלם, יש את המגע הזה שמולו, שגם הוא לא כל כך מושלם, אבל הוא עדיין הרבה יותר טוב ממנו, ובואו נראה מגע אחר שהוא עוד יותר טוב. בבקשה, אנחנו רואים כאן מגע בצבע נחושת, תקין לחלוטין, ולעומת זאת, המגע השרוף, מגע שעלול לגרום לחוסר אפס, או לחוסר פאזה בצרכן עצמו. וזה מה שקרה במקרה הזה. אם כך, למגן יש שתי נקודות קשר. אחת כאן, והשנייה כאן. אז איך נצליח באמת לזהות את התקלות האלה בזמן אמת? הרי כשאנחנו באים לחזק מגעים רופפים, טיפול מונע, סליחה, טיפול מונע שאנחנו באים לעשות פעם בשנה, שנתיים, חצי שנה, אנחנו לא מגיעים לכל נקודות הכשל שהראינו כאן. אנחנו לא מגיעים, וגם אפילו לא תמיד ניתן להגיע לפסי הצבירה לכל הנקודות. כי מה לעשות, לפעמים זה נמצא מאחורי משהו וקשה מאוד להגיע. וחוץ מזה, שאתם מזמינים בדיקה טרמית, אנחנו יודעים בדיוק מה הולך שם. צריך להפעיל את החשמל לפני זה, להפעיל את כל הצרכנים בהספק גבוה יחסית, לתת לזה להתחמם, ואז מגיע הבודק, פותח את הפאנלים, לא פותח את כל הפאנלים כי הלוח עובד, עושים את הבדיקה הזאת על חי, לא מצליח לפתוח את כל הפאנלים, לא מצליח לראות את כל הנקודות, ולכן ייתכן שיש פה פספוס גם בטיפול מונע וגם בבדיקה טרמית. אני כבר לא מדבר על זה שהמחיר לבדיקה טרמית הוא כל כך זול בגלל שאין שום כללים לעניין הזה, שכל אחד יכול להחזיק מצלמה טרמית ולבוא לבדוק ולתת דוח. ולכן התוצאות הן בהתאם. אז בואו נראה מה הפתרון שאנחנו מצאנו. אני אראה לכם דוגמה. יש לנו פה לוח שאנחנו עושים איתו ניסויים. בתוך הלוח הזה יש אלמנטים שאנחנו מכירים, מאזים. יש גם מערכת GES להגנות וכל מיני הגנות שאנחנו התקנו בתוך הלוח הזה לשם הניסוי. ויש גם מערכת למדידת מגעים מרופפים בלוח, נקודות קשר, לאו דווקא מגעים מרופפים שוב, גם בתוך המאזים עצמם, בתוך המגנים, בתוך הכל, הפסי צבירה, הכל. ברגע אתם יכולים לראות כאן יש תרשים חד קווי שהלקוח מקבל, וברגע שיש מגע רופף באיזושהי נקודה בלוח, אני קצת פתחתי את הבורג, מיד אנחנו מקבלים פה איתות, מעגל 2, פאזה S, יש בעיה של מגע רופף. זאת אומרת, הלקוח כשהוא מקבל את ההתראה הזאת במייל או ב-SMS, יכול להגיע ללוח, יודע בדיוק, מעגל 2, פאזה S, הוא מחזק, מחזק גם פה, ומגיע לבקר, ויכול לאפס את התקלה. ואז המצב חוזר לקדמותו. המערכת הזאת נותנת מענה גם למגעים רופפים, גם לציוד עצמו, כי הרי בעצם מה שעשיתי כאן יצרתי נקודת כשל איפשהו בטור במעגל הזה, אז גם אם הנקודת כשל היא בתוך המאז או בתוך המגן או בפסי צבירה, המערכת תזהה ותיתן גם על ידי דיאגרמה, תיתן לך בדיוק איפה הבעיה בתוך הלוח. תודה רבה להיום ונמשיך בסרטון הבא. כל טוב, חג שמח.